אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום וברך. אנחנו נמצאים בערב שבת פרשת וירא, או פרשת השבוע שלנו. אנחנו מוצאים את המכות שהקדוש ברוך הוא מביא על המצרים במצרים, על פרעה, על החרטומים ועל כל עבדה ועל כל עמו. שהקדוש ברוך הוא מכה ומייסר אותם בייסורים נוראים. שאי אפשר לתאר מה זה דם, מה זה צפרדע, מה זה כינים, ערוב, דבר, שחין, ברד, הרבה חושך, מכת בכורות, כל המכות האלה הן מכות נוראות. והמכות הללו למעשה ממחישים, וזה היה התפקיד שלהם, להמחיש את מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. להכניע את ליבו של פרעה ולב עבדיו, שיבינו שהקדוש ברוך הוא המושל, והוא האלוקים האמיתי, ואין עוד מלבדו. וזה לא רק, זה לא רק בשביל פרעה, אלא גם בשביל עם ישראל. שעם ישראל התחזקו באמונה טרם צאתם ממצרים. אמנם כתוב ויאמן העם, אבל תמיד צריך חיזוקים באמונה. ועל פרעה רבותיי נשאר תקוע במקומו, לא שט ליבו גם לזאת, לא שט ליבו גם לזאת, ויכבד את ליבו, וכן על זה הדרך. רבותיי, זה פשוט מדהים, מי שיתבונן בדברים יראה שהרבה פעמים אנשים חושבים שאם פלוני יראה ניסים, יראה נפלאות, זה יחזיר אותו בתשובה, זה ישנה אותו. זה לא נכון בכלל. למה? אין לאדם סיבה לא להאמין בבורא. מהשכל, מההיגיון הפשוט, כל אחד מאמין בבורא יתברך. כי זה היגיון פשוט, יש בריאה, יש בורא. רק מה? מה שמפריע לו לראות את הבורא זה שהוא לא רוצה לראות אותו. כי אם הוא יראה אותו אז זה יהיה מחויב, אז הוא לא רוצה להיות מחויב. פרעה יודע שהוא יאמין במלכות השם. אז הוא צריך לשלח את עם ישראל, שלח את עם ישראל, הוא מפסיד פה הרבה עבדים והרבה כסף והרבה כבוד והרבה יוקרה. אז הוא מכביד את ליבו. וזה דרך בני האדם. אם תראו אנשים שלא מאמינים באלוקים, זה לא שהם לא מאמינים, הם לא רוצים להאמין והם רוצים לדחות את זה כל עניין של הבנה באמונה, הם ידחו אותו ויברחו ממנו כבורח מן האש, כי הם לא רוצים לשמוע. יכולים לראות אנשים שיכולים לשמוע הכל, הם ישמעו גורו, והם ישמעו אנשים שמדברים על נצרות ועל אסלאם ועל מה שאתם רוצים. הכל הם פתוחים, כי הם רוצים להיות ידענים והם מתקדמים בכך. תדבר איתם על אמונה ועל תורה, זה הדבר היחידי שאינם רוצים לדעת. מה ההיגיון בזה? אני יודע שזה אמת והוא פחד מזה. והשוחד יעבר עיני חכמים, החיים שלא משחדים אותו, הכבוד, השקר, הגאווה, שהדברים האלה התורה אוסרת אותם, חילול השבת שהתורה אוסרת, כל העריות וכל הדברים של מחלות אסורות התורה אוסרת, אז הוא מעדיף לא לדעת. כי אם אני אדע ואני אשמע, זה יכול להחזיר אותי בתשובה, ואז אני לא אוכל לעשות מה שאני רוצה. לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם יתגלות ליבו. הוא לא רוצה תבונה, הוא רוצה לגלות את ליבו, את רצונותיו ואת שאיפותיו. ולכן, התאווה היא הדבר שמסתיר בין האדם לבין בוראו. לכן אחים ואחיות יקרים צריכים לדעת. אדם שלא יחזק את ליבו במוסר, במידות, בדרך ארץ, באמונה, זה לא יבוא לבד. כי לבד האדם רק הולך ומידרדר, הולך ויורד מטה מטה בר מינן. בשביל לקנות אמונה, לקנות מידות, לקנות דרך ארץ, לקנות דברים שבין אדם לקום אדם חברו, חייבים לעמול על זה, לתרוח על זה, לשמוע שיעורים, ללמוד בספרים, פי סופרים ופי ספרים. להתפלל על זה, ילמנה הקדש בכל עזרו אינו יכול לו. כל אלה דברים שאם אדם לא יתרח בשבילם, לא ישיג אותם. אז למה אני אומר את זה? יש הרבה גברים והרבה נשים. צעירים ומבוגרים, זה לא משנה איזה גיל. אין גיל בתורה, אין מוגדר ומאוחר בתורה. שהם בטוחים, מה אני דתי, אני יודע, שטויות והבלים. מחילה על הביטוי שטויות והבלים, אין דבר כזה. אפילו צדיק גדול שבישראל שלא יחזק עצמו ביום יום, הוא חס ושלום בר מינן, ילך וירד. אין ערובה. אל תאמין בעצמך עד יום מותך, לאף אחד אין ערובה על התורה ועל המצוות, כי היצר הרע לא מפסיק להסיט ולפתות את האדם. לכן החיים והחיות יקרים, חייבים אנחנו לדבר באמונה, להתחזק באמונה, לחזק את בני ביתנו באמונה, באהבת השם, בתורה, במוסר, במידות, בדרך ארץ. רק על ידי כך נקנה אותם בקניין גמור ושלם, והשם יהיה בעזרנו, שבאמת נזכה לקנות את הדברים האלה בקניין גמור ושלם, לאהבת ישראל. אהבת ישראל, מה זה להגיד שאני אוהב ישראל? אהבת ישראל שיחב לנו על כל חייל שנופל, ומה זה מתבטא שיחב לנו? שאם רואים דבר כזה, מה זה כואב לי? כואב לך בלב? כואב לי זה שאני עושה פעולות כדי שזה לא יקרה עוד הפעם, שאני עומד להצלחת החיילים שיחזרו בריאים לביתם,
שאני עושה פעולות כדי להציל אותם. ואז ודאי, בעזרת השם, ברור עולם בכלל אותנו, כאן אנחנו מתאמצים, בזכות זה הוא ישלח באמת הצלחה לחיילים שלנו, ורפואה שלמה לפצועים, וישיב הביתה את השבויים. ופדויי אדוני ישובון ובאו ציון ברינה, במהרה בימינו, אמן, שבת, שלום וברכה.